היי, שלום לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים. היום אני מכין תפוחי אדמה בתנור, אבל אלה קוביות קטנטנות שאני אכין באמצעות מכשיר חדש שקיבלתי, ובואו אני אשתף אתכם בהכנה עם המכשיר הזה, ולאחר מכן נמשיך. אז בואו תראו. אוקיי, זה המכשיר. הוא בא עם פלטות כאלה שאנחנו מכניסים לתוכו, גדלים שונים, יש כזאת. הפלטות מוגנות, כן? כי הסכינים האלה מאוד חדים. יש אחת כזאת ויש עוד אחת. שוב יש עוד פלטה אחת, קוביות קצת יותר גדולות. עכשיו, ההכנה מאוד פשוטה. מכניסים, יש פה שני זיזים, יש פה במכשיר שני חורים, מכניסים את הפלטה פנימה. אני חותך תפוח אדמה, מקלף אותו, חותך אותו לפרוסות. בואו תראו עכשיו את הפלא בהתגלמותו. אני שם, מניח פה את הפרוסה, מוריד עליה את ה... אופס, לוחץ וזה הכל. שם, לוחץ וזה הכל. בואו נראה מה המשמעות של הפוש הזה. לא יודע. לוחץ. עכשיו רוצים לפתוח, זה הכל מה שאתם עושים. והנה הקוביות הקטנטנות שאנחנו מקבלים. אז אנחנו נחתוך ככה, אז רוצים לסגור, ככה, וזה סגור, אתם רואים? אנחנו נחתוך ככה איזה 4 תפוחי אדמה בגודל בינוני, אוקיי? אולי 5 אפילו, ואז נמשיך. באותה צורה אני יכול לחתוך גם בצל. פשוט מניח אותו כאן, לוחץ והבצל יורד פנימה. צריך קצת כוח, מה שנקרא כוח פיזי מתון. כמובן שאם אין לכם עדיין תוכלו לעשות את המתכון, זה רק מקצר הליכים. זהו, עכשיו אנחנו פותחים ומוציאים לתוך קערה. קל מאוד לשטוף את המכשיר הזה. רואים סך הכל שני חלקים, מוציאים את הסכינים, 3 חלקים לשטיפה, זה הכל. נשטוף ידיים ומיד נמשיך. אני קוטש פנימה גם 3 שיני שום. שם אחת. אפשר כמובן גם להשתמש בשום קטוש מההקפאה. עכשיו אני מוסיף 1/4 כוס של שמן זית. סק מלמעלה. אוקיי, אני מוסיף גם רוזמרין, מפורר אותו, שני חופנים בוא נגיד, וגם טימין. אפשר חופן אחד. הצמחי תבלין הללו ייתנו לנו ריח נפלא לתפוחי אדמה. כעת אני מוסיף גם כפית אחת של פפריקה מתוקה, 1/4 כפית פלפל שחור,
וכפית מלח. מי שאוהב יכול להוסיף גם גריל אוף. עכשיו אנחנו נערבב את הכל ביחד. כמובן אנחנו מערבבים ביחד, כך שכל תפוחי האדמה והבצל יקבלו מעטפת של תבלינים, שמן זית, צמחי התבלין ששמנו. לא כמה שזה יפה. ממש תערבב טוב טוב. אם לא אמרתי, אז ברקע תנור ל-200 מעלות. נוסיף עוד מעט שמן זית, עוד איזה קו. כל תפוחי אדמה מקבלים ברק יפה כזה. וכעת אני לוקח תבנית פיירקס, גודל בינוני, ויוצק לתוכה את תפוחי האדמה. נסדר אותם יפה יפה. יוצק את השאריות של החומרי משרה. ועוד איזה סיבוב של שמן זית ככה מלמעלה, בערך סדר גודל של כף גם כן. ועל כל זה אני מפזר, פירורי לחם, סדר גודל של כף וחצי בערך. פירורי לחם ייתנו למאפה שלנו קרנצ'יות, גם צבע. זהו, וכל זה כאמור נכנס לתנור. לכמה זמן אתם שואלים? בסביב, בין 40 ל-45 דקות, משהו כזה. אבל תלוי, כל אחד והתנור שלו, תבדקו גם לפני זה. תוך כדי האפייה של תפוחי אדמה, אני פותח פעם אחת את התנור ומערבב אותם על מנת שייצאו קרנצ'ים, גם אלה שבשכבות התחתונות יותר. וזה בעצם עשיתי לאחר 45 דקות, אני אתן להם עוד רבע שעה. לאחר כשעה, כלומר לאחר כעוד רבע שעה, אני מוציא את תפוחי האדמה מהתנור. תכף תראו אותו מקרוב. אם כן, אלה קוביות התפוחי האדמה, רוחשות ולוחשות עדיין. תראו כמה שהן צבעוניות ויפות והריח נפלא. זהו, שיהיה לכם בתיאבון, להתראות במתכונים הבאים. ביי. איבדנו את הפוקוס.